שלום לכם רבותיי וגבירותיי אנחנו ממשיכים את הלימוד שלנו במה שנקרא דרשה להר שמתחילה במתי פרק 5 מפסוק 1 וכשהגענו לפסוק 21 אני הסברתי שכשבעולם היהודי בארץ ישראל בתקופת ישוע מישהו מדבר על הלכה על המצוות וחייב לקבוע הלכה, אם הוא משתמש במונח שמעתם שנאמר לכם, הכוונה היא יש אנשים שמתרגמים את זה למשהו קונקרטי, ריאלי. אבל יש, ואני אומר לכם, זאת אומרת שהעניין הזה הוא לא קונקרטי וריאלי, אלא יש לראות את כל הטקסטים, כל העניינים שעוסקים בנושא הזה. וככה הגענו עד המצווה של ישוע בפרק חמש במתי, שהוא אומר לכם אל תישבעו, אל תעשו נדר לשום דבר, לא על השמיים, לא על הארץ, לא על הזהב של בית שבית המקדש, אפילו לא על השיער שבראש שלכם, מפני שאין לכם שליטה על זה. ואנחנו רואים בסוף הבשורה שישוע בעצם עושה אותו דבר. כששואלים אותו, האם אתה המשיח, בן אלוהים, אז הוא לא אומר כן או לא, הוא לא נשבע, הוא לא מתחייב לשום דבר, הוא אומר, אתם אמרתם, אתה אמרת. והוא בעצם חי את מה שהוא לימד. הוא לימד לא להישבע, לא לעשות נדר, ובסוף של דבר, אפילו על הזהות שלו הוא לא נשבע, כיוון שכששאלו אותו בבית משפט לפני ההגמון הרומי, האם אתה משיח בן אלוהים, הוא אמר, אתה אמרת. אם אתה מלך, אתה אמרת. ואותו דבר אנחנו רואים לאורך כל הדרשה הזאת, גם כשהוא מדבר על גירושים, שלמדנו על זה בשיעור שעבר. הוא מסתכל על כל הטקסטים וכשהוא משווה את כל הטקסטים רק אז הוא בעצם אה, מגיע להחלטה הלכתית. ועכשיו הגענו לאחד הדברים היותר קשים שיש לנו אה, בהדרשה על ההר, שהרבה אנשים נכשלים בזה וזה העניין של מה שנקרא בלטינית לקסטליוניס וזה קשור מפסוק שלושים ושמונה של בשורת מתי. כתוב כך בטקסט, אני קורא ממתי, פרק חמש, פסוק שלושים ושמונה. שמעתם כי נאמר עין תחת עין, שן תחת שן, אבל אני אומר לכם, אל תתקוממו לרעה, אך אמכה אותך על הלחי הימינית, אתן לו גם את האחרת. הרבה אנשים נכשלים בזה, מפני שהם חושבים שישוע אומר, מישהו בא להרביץ לך, מישהו בא לחתוך לך אה, את היד או לדקור לך את העין, תן לו גם את השנייה. אבל כשאנחנו בודקים את כל הטקסטים שעוסקים בעניין הזה, אנחנו רואים מיד שלא מדובר כאן על מקום אחד בתורה. יש כמה מקומות בתורה שאומרים את הדבר הזה עין תחת עין והפרינציפ הוא די פשוט הפרינציפ הוא שאם מישהו בא ומוריד לך את הראש או חותך לך רגל או יד אתה לא יכול אחר כך לבוא ולהרוג אותו בבית משפט אתה צריך לקבל מה שהערך של העין שלך ולא יותר מזה מה שהערך של השן שלך ולא יותר מזה. ואנחנו רואים בתקופת בית המקדש השני, תקופה של ישוע והתלמידים, יש הרבה מאוד דיונים בין הרבנים על העניין הזה, מה הכוונה. והטקסט המרכזי שישוע מפרש אותו, מסביר אותו, הוא הטקסט בספר שמות, שמות הספר השני בתורה, בפרק 21, ובפרק 21 אנחנו קוראים את העניין הזה. אנחנו נקרא משמות 21, מפסוק 23-24, ככה כתוב. מפסוק 22 נקרא. וכי ינצו איש ונגפו אישה הרה ויצאו ילדיה ולא יהיה אסון אנוש יענש כאשר ישית עליו בעל האישה ונתם בפלילים. בואו נסביר את הפסוק 22 קודם. אם שני אנשים רבים, פיזית, נותנים בוקסים אחד לשני, ועוברת אישה הרה, במקרה עוברת ליד שני האנשים האלה שרבים, והם זורקים משהו ופוגעים באישה ויש לה אפלה היא מאבדת את התינוק מה עושים? הייתם חושבים שאם היא מאבדת את התינוק צריך להרוג את שני האנשים האלה שרבים אבל אומר הטקסט לא, בעל האישה הבעל של האישה הזאת ברור שאם היא בהיריון והיא אישה נקייה, לא זונה, כן? אז יש לה בעל. הבעל של האישה יקבע מה הערך של התינוק הזה שעוד לא נולד, והם ישלמו בשביל התינוק שנפל בהפלה בגלל שהם נתנו מכה לאישה. יש לנו כאן שלוש דברים שאנחנו צריכים להוציאים לב. קודם כל זה קרה לא בכוונה. שני אנשים רבים, אישה עוברת, מקבלת מכה לא בכוונה, היא לא הייתה האובייקט של הריב הזה, אז הבעל של האישה יקבע פיצויים. מה הם צריכים לתת פיצויים בשביל הערך של התינוק הזה? זאת אומרת, יהיה עונש. לאנשים האלה שעשו את האסון הזה, אבל העונש לא יהיה שהם ימותו, אלא ישלמו. הפסוק הבא, שבא לפרש את העניין הזה, ואם אסון יהיה, ונתת נפש תחת נפש. עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל. זה הכוונה. זאת אומרת, אם יהיה אסון והתינוק הזה ימות, אז יהיה מידה כנגד מידה. המידה כנגד מידה זה פרינציפ כלל שפועל בכל דבר בברית חדשה ובתנ״ך. אם אתה... תעשה טוב, תקבל טוב, תעשה רע, תת... תקבל רע. לא תשלח, לא ישלחו לך. זה הכל אותו פרינציפ של מידה כנגד מידה. וכאן בתורה אנחנו רואים, אומר נפש תחת נשש, עין תחת עין, יד תחת יד, שן תחת שן, רגל תחת רגל, זה הכוונה. אבל אנחנו צריכים להמשיך לקרוא את הטקסט בפסוק 23. פסוק עשרים וחמש, כביה תחת קביעה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. וכי הכה איש עין עבדו או עין אמתו, ושיחטה, ושיחטה לחופשי יש לכנו תחת עינו, ואם שן עבדו או שן אמתו יפיל, לחופשי יש לכנו תחת שונו. אז עכשיו נניח שמדובר פה על עין של עבד. יש למישהו עבד? והורידו לו, הוציאו לו עין. מה עושים? הוא קונה בעין שלו את החופש שלו. הוא יוצא לחופשי. הוא לא לוקח את העין של הבוס שלו, או של הפועל השני שעובד שם, אלא הוא יוצא לחופשי. זה הקונטקסט של ספר שמות. אבל יש לנו עוד מקומות שהעניין הזה של עין תחת עין מופיע בתורה. המקום השני הוא בספר ויקרא, פרק 24, 19 ו-20. זה חשוב להבין את זה, שכשישוע אומר, שמעתם שנאמר לכם, אז יש צורך להסתכל על כל התמונה שעוסקת בנושא הזה. דיברנו על זה כשדיברנו על על הניאוף כשאישה נואפת כן? או, או גבר נואף מה צריך לעשות וישוע מבין שניאוף זה לא רק עניין של האקט הסקסואלי אלא יש גם בתורה וגם בנביאים ניאוף עם הלב ניאוף עם העין ולכן הוא מפרש את המצווה לא תנאף הרבה יותר רחב מרק העשייה של האקט הסקסואלי. הוא אומר מספיק להסתכל על אישה, כן? וכבר נאבת בלב שלך. אם הסתכלת בצורה שמבקשת, כן? בדמיון את הניאוף ולכן גם בעניין של עין תחת עין, יהושע מסתכל על כל התמונה. כל התמונה היא כשמסתכלים על הטקסטים, כל הטקסטים שעוסקים בנושא הזה. הטקסט השני שאנחנו מסתכלים זה בויקרא, פרק 24, 19 ו-20. פרק ויקרא, פרק 24, 19 ו-20. גם כאן את אותה פורמולה, את אותה נוסחה, ככה כתוב. ואיש מכה נפש בהמה ישלמנה נפש תחת נפש. אם מישהו הורג את הבהמה, את הפרה של מישהו אחר, אז הוא צריך לשלם פרה תחת פרה. עז תחת עז, כבש תחת כבש. תרנגול תחת כר... תרנגול הוא צריך לשלם את המחיר של הפרה כן? או של כל חיה אחרת, כל בהמה אחרת אבל בדיוק לפני זה יש לנו את העניין ואיש כי יכה נפש אדם מות יומת ומכה נפש בהמה ישלמנה זאת אומרת לאדם אם מישהו הורג בן אדם צריך למות. אבל אנחנו שוכחים שיש בישראל ובתורה ערי מקלט של הלוויים, שישה ערי מקלט, שלוש מצד אחד של הירדן, שלוש מצד שני של הירדן, שמי שה... שהרג מישהו יכול לברוח לעיר מקלט, וכל עוד הוא נמצא שם אף אחד לא יכול לגוע בו, בתוך עיר המקלט. ולכן גם כאן הוא אומר נפש תחת נפש, כן? והאדם שהורג בן אדם מות יומת, אבל לא יעשה יותר מזה. לפרעה, לחיה ישלם, לאדם כנראה ילך לעיר מקלט. ועכשיו פסוק עשרים, עשרים. שבר, פסוק תשע עשרה. ואיש כי ייתן מום בעמיתו, כאשר עשה כן יעשה לו. שבר תחת שבר, עין תחת עין, שן תחת שן, כאשר מום באדם, כן יינתן לו. נמכה בהמה ישלמנה, ומכה אדם יומת. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן את כל התמונה, והתמונה אומרת שיש מקרים שהתורה, כשהיא אומרת עין תחת עין, היא מקבילה את העונש. שן תחת שן היא מקבילה את העונש. זאת אומרת, אם מישהו מוריד לך עין, אל תלך תהרוג אותו. שהוא ייתן לך את המחיר של העין ולא יותר. אם הוא מוריד לך שן, ייתן לך את המחיר של השן. וככה מבינים את זה גם הרבנים בתקופת ישוע, לא רק ישוע. אני אקרא לכם עכשיו מתלמוד בבלי, ממסכת בבא קמא, דף 83, שניים, הדף השני. גם 84, הדף הראשון. עין תחת עין. אמר האלוהים, מה זה ממש? זאת אומרת, באמת צריך להוציא לו עין? מה, השתגעת? אומר, אומרים הרבנים. אנחנו למדנו, הוא הוציא לו את העין, נהיה עיוור בעין, קטע את ידו, מקטע את ידו, שיבר את רגלו, משבר את רגלו. לא. מכה אדם ומכה בהמה. מה מכה בהמה לתשלום? זאת אומרת, ישלם את הסכום של הבהמה, אותו דבר מכה אדם ישלם את הפיצויים לאדם. ו ואם אתה בא להגיד שכמו במדבר 35, בספר במדבר, לא תיקחו כופר לנפש רוצח, אשר הוא רשע למות, לנפש רוצח אין אתה לוקח כופר, אבל אתה לוקח כופר לראשי איברים שאין חוזרין. זאת אומרת, אם בן אדם הרג מישהו, אז אין תשלום על האדם הזה, אבל אם הוא הוריד לו יד, רגל, עין, שן, אוזן, מה שלא יהיה, על זה הוא ישלם מכסף ואנחנו רואים את זה יפה מאוד בטקסט שקראנו בספר שמות 21. הבעל של האישה יגיד לאלה שרבו איזה מחיר הם צריכים לשלם על זה שהילד הופל וגם כאן לומדים הרבנים שמדובר על ממון עכשיו, ישוע מסביר את זה עוד יותר בצורה מעניינת מה הוא אומר? הוא אומר בהמשך הטקסט שלנו במתי פרק 5 אנחנו עכשיו הגענו לפסוק 39 אבל אני אומר לכם אתם שמעתם עין תחת עין שן תחת שן ויש אנשים שרוצים לפרש את זה באופן קונקרטי שממש תלך להוציא לו את העין כמו הדיון הזה בתלמוד בין הרבנים ואני אומר לכם לא, לא, פסוק שלושים ותשע אבל אני אומר לכם אל תתקוממו לרע אך אמכה אותך על לחי הימינית, אתן לו גם את הלחי האחרת ואשר יחפוץ לריב עמך ולקחת את החולצה שלך, תן לו גם את המעיל והאונס אותך ללכת עמו דרך מיל אחד, לך איתו שניים, והשואל מאיתך, תן לו, והבא לעלות ממך, אל תשב לו, תשיב לו. זאת אומרת, ישוע אומר, אם מישהו בא להוציא לך, מוציא לך עין, טוב, זה עין תחת עין, אבל התפקיד שלך, במצב שאתה נמצא בו, זה לא לתת רע לרע, לא לתת תשובה של רע לרע. למה? מישהו בא ונותן לך סתירה, מכה בפנים, מה הוא רוצה לעשות? הוא רוצה להראות שהוא חזק ואתה חלש. הוא רוצה לבייש אותך. הוא רוצה לגרום לך מבוכה בין הקהל שלך, בין, בין האנשים. ואז אם אתה תנסה להחזיר לו, אתה לא יותר טוב ממנו. אבל אם אתה מראה שאתה יותר חזק ממנו, שאתה יכול לסבול את הסתירה ועוד סתירה, אתה מראה שהוא לא מבייש אותך, זה לא מזיז לך, זה לא מחליש אותך. ההפך, אתה חזק מספיק לתת לו את הלחי השנייה. וישוע לא לוקח את זה מעצמו, אלא הוא מביא כאן את הלימוד שיש לנו במגילת איכה, פרק שלוש, פסוק שלושים, וכך כתוב, איכה שלוש שלושים, כך כתוב, יתן למקה ולכי, יסבע בחרפה. אני לא יודע את התרגומים בשפות אחרות, אבל ייתן למכה ולכי יזבע בחרפה. זאת אומרת שהאיש שבאים לתת לו סטירה, לכי, מכה בפנים, הוא ייתן גם את הלחי השנייה, כדי שמי שנותן לו את הסטירה יתבייש. הוא יתבייש. הבן אדם יתבייש. אתה נתת לו סטירה והוא מספיק חזק. להראות שזה לא אכפת לו, שהוא יכול לקבל את זה ואז הוא נותן לך גם את הלחי השנייה כדי שמי שנתן את הסטירה יתבייש ושמי, למה נותנים סתירה? נותנים סטירה כדי לבייש את הבן אדם לא כדי להוציא לו עין וישוע אומר בדרשה על ההר שהמידה כנגד מידה המונח הזה עין תחת עין בא ללמד אותנו קודם כל להגביל את הנזק שאם עשה לך מישהו נזק, כמו שהרבנים אומרים באותה תקופה, הוא ישלם לך את העין ולא יותר מזה, יש חוק, ואתה אל תחזיר לו רע, אלא תראה לו שאתה חזק יותר ממנו בזה שאתה אומר לו גם את הצד השני אדוני. אני מספיק יכול לקבל את זה. הוא לא אומר מה תעשה לו אחרי שהוא נותן לך סטירה שנייה, אבל הוא מסביר, לוקח את העניין הזה עוד צעד קדימה. הוא לוקח את העניין הזה למי שרוצה את החולצה שלך, למי שרוצה שתלך איתו ותסחוב איתו משהו, אה, מייל אחד או קילומטר אחד, אתה תלך איתו שתיים. מה כל העניין הזה? במה הוא מדבר? קשה לנו להבין את זה, מפני שאנחנו לא, לא זוכרים כרגיל מה היה המצב בארץ ישראל באותה תקופה. הרומאים שלטו בארץ. העם היהודי לא היה עצמאי באותה תקופה. ולרומאים היה חוק שנקרא אנגריה. מי שמדבר טורקית, ערבית או לטינית או יוונית יכול להבין את המובן הזה אנגריה. אנגריה אומרים חינם, והחוק הוא חוק מלכותי של המלך, שאם המלך בא ואומר לך תיקח את המזוודה שלי ותלך איתי קילומטר אתה חייב לעשות את זה. אם בא קצין של הצבא הרומי, של הליגיון הרומי, ואומר לך, תסחב את המגן שלי, אתה חייב לעשות את זה. עד 24 שעות הממשלה, המדינה, המלך, הצבא, יכול לקחת אותך לעבוד חינם. זה כדי להראות מי מחזיק את הכוח. להראות מי שולט במצב, להראות שאתה תחת השלטון, אתה חייב לעשות את זה. זה חוק רומי. יהושע גם משתמש באנגריה בפרק 19 של לוקאס, שהוא אומר לתלמידים, תלכו להר הזיתים, תראו שם חמור קשור חדש. תיקחו אותו, תביאו לי את החמור הזה. ואם מישהו יגיד לכם, רבותיי, מה אתם עושים? מה אתם תגידו לו? האדון צריך את זה. האדון צריך את החמור הזה. והוא ייתן לכם. זה אותו חוק של אנגריה. וכאן ישוע בעצם אומר להם, רבותיי, זה בסדר. להשתמש בהנגריה. אם הקצין הרומי בא ואומר לכם, תנו לי את החולצה שלכם, תביישו אותו, תגיד תקח גם את המעיל שלי. אם הוא יגיד לכם, תלכו איתי, מה אין לך? תסחבו את המגן שלי, או את המזוודה שלי, מה אין תגידו לו, אנחנו מספיק חזקים לסחוב את זה שני מילים. העניין הזה מאוד מאוד קשור להקשר ההיסטורי הפוליטי של ארץ ישראל באותה תקופה. אנחנו רבותיי נמשיך את הלימוד במתי בשיעור הבא. להתראות.